זה לא סיפור על עוד מסע אופניים. זהו סיפורה של חוויה מיוחדת במינה. זהו סיפור של התמודדות ונחישות. זהו סיפור על אנשים שלא נותנים למגבלות שלהם לעצור אותם. זהו סיפור על מנצחים. Hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all, and the darkness inside you make you feel so small. But I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show. דבר אחד קושר את האנשים האלו יחד, הרצון לחוות חוויה מרגשת שלא הכירו, באמצעות מסע מעורר השראה, מסע שכל כולו נתינה וקבלה. זוהי קבוצה היוצאת יחד למסע של גילוי. אנשים המגלים עולם שלא הכירו, מגלים אנשים מיוחדים, ובדרך גם מגלים את עצמם, את יכולותיהם ואת תעצומות הנפש שלהם. זהו מסע של חיבור, חיבור בין גילאים, בין משפחות, בין ארצות, חיבור בין רצונות, מוגבלויות ויכולות. זהו מסע בין 4 ימים. 4 ימים של רכיבה מאומצת, 4 ימים של נחישות, 4 ימים של התחברות, 4 ימים של אהבת הארץ, 4 ימים של השראה, 4 ימים של תחושת סיפוק. Like a rainbow. בואו והיו שותפים לעשייה הייחודית והמרגשת הזאת. הצטרפו לחבורה מיוחדת שהתגייסה למען מטרה משותפת. ובואו לקחת חלק בהתמודדות פיזית שכולה ניצחון של הרוח.